ברוכים הבאים למושב השני, קהילות רשתות והערכה. שמי אייל הראל, אני מלווה את המפגש הזה מטעם הקמפוס הסינכרוני של מתח. עוד מעט נתחיל במפגש שלנו שנושאו לומדים בקהילות ארציות מקוונות, ולפני שנתחיל את המפגש הזה, הסבר קצרצר על סביבת זום בה נערך המפגש. ראשית, שמתם לב בוודאי שהמיקרופונים שלכם קבועים ואי אפשר לפתוח אותם. בשל הצפי שלנו לריבוי משתתפים, אנחנו מעדיפים להימנע מתקלות שנובעות ממיקרופונים שנפתחים בטעות, ולכן הם סגורים מראש. אתם יכולים להשתתף במפגש באמצעות הצ'אט שנמצא בצד ימין, ולשאול שאלות תוך כדי, במידה וניתן יהיה נתייחס אליהם. אם אתם לא רואים את הצ'אט, זה אומר שהשיתוף מסך ישתלט לכם על כל מסך המחשב, לחצו אסקייפ במקלדת, זום מקטן לגודלו הטבעי, ותוכלו לראות בצד ימין את הצ'אט ואת רשימת המשתתפים. ועכשיו אני אפסיק להפריע לכם ואעביר את המיקרופון לאורנה לתחילת המפגש. תודה רבה. אז קודם כל שלום לכולם, ותודה שבחרתם דווקא בנו מתוך המגוון העצום והמרתק של ההרצאות העומדות לרשותכם בכנס הזה, ויש לו באמת הרבה מה להציע. יושבים בבית, נכון? אולי אתם עכשיו בחדר כושר דווקא? אולי בתור לרופא שלא נדע? מחר אתם צריכים להיכנס לי"א2 או אולי לט4. אתם אמורים ללמד את מלחמת ששת הימים, אבל אין לכם רעיון לפתיחה מדהימה כזאת שתשאיר את הילדים פעורי פה, וכמובן תצליח להשיג את הקשב שלהם, שאנחנו יודעים שהקשב שלהם זה הדבר שהכי קשה במקצוע שלנו. אתם חושבים וחושבים, אולי תתייעצו מחר עם הצוות שלכם בבית הספר, אולי מרכז את המקצוע. אבל רגע, השיעור מחר, וזה יהיה מאוחר מדי. ואולי אתם מורים חדשים, עומדים בפני רעיון עבודה ושיעור מבחן, אתם מחפשים רעיון מוצלח שיוביל אתכם למשרה נחשקת, כי להיות מורים זה הרי הכי נחשק. יש לנו הצעה עבורכם, חדר מורים וירטואלי. קהילת מורים לומדת יחד, מתלבטת יחד, וכן, גם מקטרת יחד, ונא לא לזלזל בכך, כי לקטר זה עיסוק נעים ביותר, גם אם אתה לא פולני. במפגש היום אנחנו נציג בפניכם את קהילות המורים הווירטואליות שלנו, קהילות מורים להיסטוריה, לתנ"ך ולפיזיקה, כל קהילה והסגנון שלה, כל קהילה והייחוד שלה, והמשותף לכולן, כולן מהוות השלמה ולעיתים תחליף לחדר המורים המצומצם שהיינו רגילים לו בתחילת עבודתנו כמורים. כולן מעבוד במת שיתוף חומרים, תמיכה רגשית ומקור להשערה אישית ומקצועית. ולא פחות חשוב מכך, כולן מעבוד כלי שמקשר ישירות בין המטה לשטח, בין המפמר למורה תחום הדעת. רגע, הנה. אז אני דוקטור אורנה קצתר, ואני מפמר היסטוריה בחינוך הממלכתי, ואני גם אציג בפניכם את קהילת המורים להיסטוריה. אז בואו תראו את הקהילות שלנו. יש לנו קהילה למורה היסודי, למורה חטיבת הביניים, למורה חטיבה עליונה, למורה המורחב, למורי סחלב, וסחלב זה תוכנית מיוחדת שלנו, סחלב זה סקרנות, חשיבה, למידה בהנאה. וכמובן קהילה למדריכים, כל הקהילות האלה שוקקות חיים, מי יותר, מי פחות, כולן מעניינות. היום אני אתמקד בקהילה הגדולה ביותר, התוססת ביותר והמדהימה ביותר שלנו, מורי החטיבות העליונות. אז מה עושים שם בקהילות הסגורות והסודיות האלה? קודם כל, עוסקים בכל מה שקשור להיסטוריה ורלוונטי להוראה, שזה גם פדגוגיה וגם נושאי משמעת. כך לדוגמה ברור שאנחנו נעסוק בקבוצה בסוגיות שמטרידות אותנו כמורים. משמעת של תלמידים, איך לטפל בה, אסון השיטפון למשל, סוגיית אישורי הטיולים השנתיים, ואיך לא, ברור שאנחנו נעסוק בסוגיות השכר. ובאותה מידה, גם ברור שאנחנו נעסוק בסדרה, סלח, פה זה ארץ ישראל. הרבה מאוד פוסטים עלו בעקבות הסדרה, אתם רואים פה צילום מסך של ממש דוגמה קטנה מתוך המגוון הגדול. היו בעד, והיו נגד, והיו ויכוחים, והיו הוכחות שמורים הביאו לכך, לטענות שהייתה שם הצגה מגמתית של הדברים, והיה החלפת דעות, ולפעמים גם התלהטו הרוחות. אגב, מה עושים במקרה כזה? נדבר על זה בהמשך. ומה לגבי תוכנית הלימודים? האם צריך להדגיש יותר את ההיסטוריה היהודית, או את ההיסטוריה הכללית?
איזה פרק צריך להיות בהוראה הערכה חלופית, למשל? ולמה לא מלמדים מלחמת התשה? ומה עם ההיסטוריה של המזרח הרחוק? המורים כותבים, מגיבים, ואנחנו קוראים הכל. לא תמיד מסכימים, הרבה מאוד לומדים, וכמובן מתייחסים לדברים כאשר מתכננים שינויים. כך לדוגמה, בחינת הבגרות החדשה, לפי הרפורמה, נבנתה על פי הצעות שהועלו בפורום, אחרי דיון מאוד מאוד מעניין שהיה. ומה לגבי איך ללמד? הנה דוגמה למורה בחטיבת הביניים, שרוצה להעביר פעילות חדר בריחה. בחדר המורים שלה יש בוודאי מורים ידענים, חברים טובים שלה, אבל בכלל לא בטוח שיש שם מומחה או מומחית לחדרי בריחה. ולכן היא פנתה לחוכמת ההמונים, לעמיתים הווירטואליים שלה, והם התגייסו מיד עם הצעות ועזרה. והבגרות, רגילה או מתוקשבת? ספר פתוח או בלי חומרי עזר? ואחרי כל בחינה, שפע של דיונים. הבחינה הייתה פרית או שהייתה שאלה בעייתית, והתייצויות. עכשיו תארו לעצמכם את המצב הבא. אנחנו באמצע בגרות. המורה בוחנת בעל פה תלמיד. הוא נתן תשובה בלתי צפויה. והיא? בשקט בשקט, שאף אחד לא ידע, תפנה לפורום מהר ותשאל האם התשובה הזאת תתקבל או לא. וכן, היא תקבל תשובה על המקום, כי המדריכים שלנו, אני והרבה מאוד מורים מצוינים אחרים, נמצאים איתה אונליין ונותנים תשובה מיידית, תוך כדי הבחינה. ויש כמובן המלצות לספרים שכדאי לקרוא, וסרטים שכדאי לראות. ויש שיתוף חומרים, חומרי לימוד, מאמרים, קריקטורות, ואפילו לא עלינו תקצירים למיניהם. ולא לשכוח שיתוף בחינות. הרי אתם יודעים שיש בחינת מתכונת, בחינה לאלה שהפסידו את בחינת המתכונת, בחינה לאלה שהפסידו את מועד ב' של בחינת המתכונת, בחינה לאלה שנבחנו ונכשלו וממש מתחננים לעוד בחינה וגם ההורים דורשים. במקום לחבר עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, למה לא לבקש בחינה של בית ספר אחר? פוסט אחד קטן וזהו, יש לכם את זה. וחסכתם לכם שעות רבות של עבודה מתסכלת של כתיבת בחינה לתלמיד אחד בלבד. ניהול קהילה כזאת דורש זמן יקר מאוד והרבה. הוא מחייב להיות כל הזמן עם האצבע על הדופק, כן, גם כשנמצאים בחופשה בחול. חשוב למחוק אמירות בלתי ראויות או פוסטים מיותרים שאינם קשורים לנושא הקבוצה, תמונות חתולים לדוגמה. אבל העיסוק הזה כל כך חשוב למפמר. זה קשר רציף ויומיומי עם המורים בשטח. והנה יש לכם כאן שתי דוגמאות. להבדיל מכל השיקופיות האחרות, הדוגמאות כאן הן שיח פרטי ביני ובין המורים, ולכן גם השמות נמחקו. אגב, לגבי כל השאר, שאלתי בקבוצה וביקשתי שמי שרוצה שימחק את שמו יפנה אליי. איש לא פנה. כאן לראות, ניתן לראות פנייה של מורה עם שאלה טריוויאלית שהיא שאלה, וכמובן קיבלה תשובה, וכמובן, כמובן, החלק הכי כיפי, שזה ברכת מזל טוב, שאני מקפידה לשלוח לקום מורה ביום הולדת שלו. אבל לא תמיד הכל נחמד וברדרד. כבר היו לנו תלמיד שהתחזה למורה, וביקש להיכנס לקבוצה. הוא התמהמה במתן מענה על השאלות ההזדהות שלי, ולכן מיהרתי לפנות למדריכת בית הספר, שפנתה למנהל בית הספר, וכבר באותו ערב, וזה היה מוצאי שבת, איתרנו את הילד. לאחר כמה ניסיונות התחמקות, כל מיני המצאות בסגנון של, השתלטו לי, גנבו לי וכו', הסתבר שהבחור פשוט רצה להיכנס לקבוצה מתוך הנחה, ששם הוא ימצא את בחינת המתכונת בהיסטוריה, שעמדה להתקיים למחרת. היו עיתונאים שניסו לדוג משהו מעניין וסנסציוני, והיה גם מקרה של אותו ידען מופלג שהחליט להיכנס לקבוצה כדי ללמד את המורים להיסטוריה איך ללמד נכון היסטוריה. לא שהוא ניסה פעם, לא שהוא למד את זה, אבל הוא יודע. הם כולם כמובן נשארו בחוץ. וכן, יש לפעמים גם מורים שמגיבים באופן בלתי ראוי למי שמייצג תפיסת עולם שונה משלהם, נכון, לא היינו מצפים, אבל זה קורה, זה עצוב, זה מביך, ותגובות כאלה נמחקות מיידית, והיוצר המפוקפק הזה מוזהר לבל יחזור שוב על התנהלות זו. אז מה היה לנו? קהילה של מורים להיסטוריה, מורים ידענים, בעלי גאווה מקצועית, הנעזרים זה בזה, ומסייעים לנו, המתה, בתהליכי קבלת ההחלטות. זהו חדר מורים ענק, בו חברים למעלה מ-2,000 מורים.
זה הבית של המורים, להיסטוריה. שם ניתן לשאול הכל, לברר, לבקר, להציע, והכי הכי חשוב, לקבל תמיכה. והנה אתם רואים כאן עכשיו על המסך כמה דברים שכתבו המורים עצמם לבקשתי לצורך הצגת הדברים. אז כותב יוסי גילרמן, מה זה הפורום? עולם ומלואו, המקום שבו באמת כולנו חברים ושותפים לתחום העניין האהוב עליי, מקום שבו אינני מתבייש לשאול ואינני מתבייש לענות ולעמוד על דעתי. וכותב ניב קידר, זה ישיבת צוות שאף פעם לא נגמרת, בהנחה שזה דבר טוב, שאפשר להיכנס ולצאת מתי שרוצים וכמקור לעניין והשערה. זה רעיון מעולה להבין מה חושבים ומרגישים ורוצים מורים כמוני. וכותבת שרית רג'יאנו שזה, ואני לא אקריא את הכל, אני רק אתמצאת את הדברים, אתם מוזמנים לקרוא את זה כמובן בעצמכם, אבל הרבה מאוד תקשורת ישירה עם המטה, עם המדריכים, וכמובן, כמובן, יכולת לראות מה עושים גם מורים אחרים, שיתוף וכו'. אז רגע, אתם עדיין לא שם? ועכשיו אנחנו נציץ לקהילה המקוונת של תנ"ך ממלכתי. יציגו לנו את הדברים אביתר גוזנר, מדריך תנ"ך במחוז חיפה מטעם המפמ"ר ענת צידון, שהוא אחראי יחד עם יעל רשנבך על קהילת המורים המתוקשבת לתנ"ך. בהצלחה ובהנאה. תודה רבה, אחר צהריים טובים לכולם. אני רק שנייה ברשותכם מעלה את המצגת שלנו ונוכל להתחיל. יופי, רואים כולם? רואים היטב, אני מציע רק לעבור למצב תצוגה. כן, כן, בהחלט. מעולה. יופי. טוב, יופי. אז התרבות היהודית הייתה מאז ומתמיד תרבות של מחלוקת, תרבות של פרשנות. החל מהיצירות הגדולות שנכתבו בעקבות התנ"ך על ידי התנאים והמוראים, המשנה והתלמוד בהתאמה, דרך פרשני ימי הביניים, ועד היום, עד היום פרשנות ממשיכה להיכתב ולהאמר על התנ"ך. גם אנחנו, כן, כל יום שאנחנו עומדים מול הכיתה, אנחנו יוצרים פרשנות. אני, כשאני נכנס לכיתה לחמש, שש, לפעמים שבע שעות ביום, אני עומד מול התלמידים שלי, אני מחליט מה עיקר ומה תפל, אני יוצר פרשנות. ואת הפרשנות הזאת, לא תמיד אני יכול, לא תמיד אני מסוגל, לא תמיד אני רוצה ליצור בעצמי. ומכאן נבע הצורך להקים קהילת מורים לתנ"ך, קהילה וירטואלית, קהילת פייסבוק, שהקהילה שלנו כיום, קהילת המורים שלנו מכילה נכון להיום כ-2,500 מורים. למעשה, עד שלא הקמנו את הקהילה, אני חושב שאנחנו לא באמת הבנו עד כמה השטח צמא לסוג כזה של קהילה. למה אני מתכוון? ב-24 שעות הראשונות אחרי הקמת הקהילה, כבר מנינו כ-150 חברים. אחרי שבוע שהקהילה התחילה לפעול, כבר היו לנו 600 חברים רשומים בקהילה, והקהילה הולכת וצומחת. אנחנו בני פחות משנתיים ועוד ידינו נטויה, אנחנו כל הזמן מקבלים בקשות להצטרפות לקהילה. יש ביקוש אדיר כי השטח באמת צמא, ומיד נראה למה השטח צמא. סליחה, אני הצעתי ממצב תצוגה, אוקיי. אני מתנצל, זה עניין טכני, זה פעם ראשונה שאני מציג בסוג כזה של, אוקיי. חשוב לציין שהקהילה שלנו פתוחה למורים לתנ"ך בלבד, כפי שציינה אורנה. גם אנחנו היינו עדים למצבים שאנשים שהם אינם מורים לתנ"ך נכנסים לקהילה שלנו. ולצורך כך, למעשה, קצת אחרי שהקהילה התחילה לפעול, אנחנו לא עשינו את זה מההתחלה, כי גם לנו היו טעויות של בוסר,
אבל קצת אחרי שהקהילה התחילה לפעול, אנחנו למעשה גם הקמנו טופס שהמורים נדרשים למלא כאשר הם מבקשים להצטרף לקהילה. יעל, המדריכה הארצית שלנו, מאשרת אותם. זה מאפשר גם לנו, בהנהלת המקצוע, ליצור מאגר נתונים על המורים ולכתב אותם בעניינים שחשוב לנו לכתב אותם, כמו כנסים שאנחנו מקיימים, ימי עיון, חוזרי מפמר וכדומה. התכנים שלנו. אז הקהילה משמשת כבמה להתייעצות בנושאים מקצועיים, כפי שאתם רואים, כן, המתכונת שלנו ב-11 באפריל, יש למישהו קבצי שאלות בנושאים השונים, לעלות כאן, מתכונות ישנות, גם אצלנו יש הרבה שיתוף של חומרים, ואנחנו רואים שמעלים אצלנו בקהילה גם חומרים, חומרים שמורים מאתרים, חומרים שמורים יוצרים, מערכי שיעור שיצירתיים במיוחד שמורים מעלים, כל זה דברים שמורים יצרו, מורים גם לפני שהקהילה החלה לפעול, היו יוצרים, היו עושים, אבל לא הייתה להם במה א' לשתף, כי זה כיף. זה כיף לשתף כאשר אני יוצר משהו, אני עושה משהו מיוחד, אני גם רוצה שיראו אותי, אבל מעבר לזה, גם החברים שלי, החברים הווירטואליים שלי, יכולים לקחת רעיונות וללמוד, ובעניין הזה יש לקהילה ערך גדול מאוד, והקהילה היא משמעותית מאוד. הנה דוגמה נוספת, הכנת מימים תנכיים, יש לנו מורה קבוע בקהילה שמעלה מימים, הנה, כשאיזבל שומעת שנבות סרב לאחאב, כן, זו דוגמה אחת מיני רבות, לכך שמורים מכניסים גם לפעמים קצת הומור לתוך התנך, משתפים ברעיונות, כן, המורה שראינו קודם בשקף הקודם, ממש יצרה שיעור סביב המימים, והילדים אוהבים את זה מאוד, ומתחברים לזה מאוד. כן, אנחנו לא יכולים לברוח, ואנחנו לא רוצים גם לברוח, מהשיח האקטואלי. כל עניין ההדתה שעלה לאחרונה, כן יש הדתה, אין הדתה, הוא עלה מאוד חזק בקבוצה שלנו, והיו לעניין הזה תגובות. ראוי לציין בהקשר הזה שקהילת המורים שלנו, היא קהילה שמיועדת למורים בחינוך הממלכתי. וזה עניין מאוד מאוד חשוב, מפני שהתפיסה של לימוד התנ"ך בחינוך הממלכתי ובחינוך הממלכתי דתי, היא תפיסה אחרת, היא תפיסה שונה. וגם לעניין הזה אנחנו ראינו שהיו הדים. כלומר, כבר הייתה כניסה של, ככל הנראה, מורה מהחינוך הממלכתי הדתי, שאין לנו חלילה שום התנגדות שאף מורה לתנך, משום מגזר שהוא ייקח חלק בקהילה שלנו, אבל כשהחלו התבטאויות פוגעניות, אנחנו נאלצנו לעצור את זה, כי באמת זה הגיע למצב של שיח פוגעני, שיח לא נעים, שפגע מאוד באופי הנעים, נעים מאוד בדרך כלל, שיש לקהילה שלנו. כן, בנוסף, הקהילה משמשת גם ככלי עזר למורים להתעדכן, להישאר מעודכנים. הרבה פעמים מורים לא נכנסים וקוראים את כל ההודעות באתר הרשמי שלנו, באתר תנ"ך ממלכתי, ושואלים שאלות שאנחנו נותנים להם מענה גם בתוך האתר שלנו, סליחה, גם בתוך הקבוצה שלנו. לפעמים אנחנו עונים על השאלות, לפעמים גם עוד לפני שאנחנו מספיקים לענות, אז כבר המורים עונים אחד לשני, וככה הם משתפים לא רק ידע, אלא גם מידע. הקבוצה שלנו משמשת גם כקשר בין הנהלת המקצוע
לבין השטח, כאשר יוצאים עדכונים חשובים מטעם המפמר, אנחנו מעלים גם אותם בתוך קבוצת הפייסבוק שלנו, לאחרונה, אני אומר לאחרונה, ממש ממש לאחרונה, לפני שבועיים, אנחנו חנכנו תוכנית לימודים חדשה, והנה, וגם זה נושא שהוא מאוד מאוד ער בתוך הקבוצה שלנו, והנה, זאת למעשה ההודעה שאתם רואים פה, הייתה יריית הפתיחה לתוכנית הלימודים החדשה שלנו בתנ"ך. אנחנו, מבחינת התפיסה שלנו, מבחינת האידיאולוגיה שלנו, לגבי ניהול של קבוצת מורים בפייסבוק, אנחנו מתערבים בתכנים שמועלים בתוך הקבוצה ממש במשורה שבמשורה. אנחנו עושים את זה רק במקרים בודדים, ואלו הם מקרים שבהם אנחנו חושבים, אנחנו מרגישים, קודם כל, למה אנחנו בוחרים לא להתערב? אנחנו בוחרים לא להתערב מתוך תפיסה שהקהילה היא לא שלנו, הקהילה של המורים. הקהילה היא של המורים, אבל עדיין, כיוון שאנחנו מנהלי הקהילה ואנחנו אחראים לה, אז יש מקרים שבהם אנחנו כן נאלצים להתערב בתכנים, אבל כפי שאמרתי, אנחנו משתדלים לעשות את העניין הזה כמה שפחות. לדוגמה, הייתה לפני מספר חודשים מורה שמאוד מוכרת בקהילה שלנו, מאוד מוכרת בגילדה שלנו, של המורים לתנ"ך, שהיא כותבת בין השאר, היא כותבת חוברות עזר, והיא ניסתה לשווק את החוברות שלה דרך האתר שלנו, ואנחנו פנינו אליה בעדינות וברגישות הראויה, והסברנו לה שזאת לא הבמה, מפני שאנחנו לא מפרסמים חומרים שיווקים בתוך האתר, בתוך הקבוצה שלנו. אנחנו לא קבוצה לקידום מחירות. דיברה קודם אורנה על זה שבקהילת המורים להיסטוריה יש דיונים גנריים, אנחנו משתדלים את הדיונים שלנו כן למקד בתוך הדברים שקשורים להוראת התנ"ך, מפני, מתוך ההנחה שיש קהילות מסוגים אחרים שנותנות מענה גם לצרכים, ברור לנו שיש גם למורים לתנ"ך, יש להם צרכים נוספים פרט להוראת התנ"ך. אבל כן אנחנו חושבים שיש היום מספיק פורומים ומספיק קהילות שיכולות לתת להם מענה לצרכים האלה, ולא בהכרח בשביל זה הם צריכים את הקהילה שלנו. אז אנחנו כן משתדלים למקד את הדיון בנושאים שקשורים לתנ"ך. עכשיו, כמובן שהיריעה פה היא מאוד מאוד רחבה. אנחנו, כפי שאמרתי, אנחנו משתדלים כמה שפחות להתערב בתכנים, אבל במקרים ש... כן, שבהם אין בכלל, בכלל זיקה לתנ"ך, אנחנו מבקשים להסיר את הפוסטים, וכמובן, במקרים שבהם השיח המקצועי הופך להיות שיח פרסונלי, אני חייב לציין שזה קרה בתוך השנתיים שהקהילה שלנו קיימת. אני זוכר אולי מקרה או שניים שבאמת אנחנו נאלצנו על רקע זה למחוק תכנים שהועלו, בסך הכל השיח הוא שיח מאוד מאוד מכבד ומקצועי. כמובן שכאשר אנחנו מדברים על קהילת מורים ברשת, הדבר הזה מעלה סוגיות אתיות. סוגיות אתיות שלא תמיד קיימות או לא קיימות, כאשר אנחנו מדברים על קהילת מורים אנושית, פתוחה, כן, שמורים נפגשים פנים אל פנים, מפני שבשיחות בין מורים, כן, אין דרך ואין גם צורך לפקח על אופי השיח. אבל כיוון שאנחנו קהילה רשמית, אנחנו קהילה בחסות המפמר, אנחנו למילה הכתובה יש הרבה כוח כי היא חקוקה והיא נשארת, יש לפעמים סוגיות אתיות שאנחנו נדרשים להן, שוב, לא באופן נרחב, אבל הדבר הזה קורה. דוגמה לכך
דוגמה לכך היא לפני מספר חודשים, שהייתה בגרות החורף בתנ"ך, והיה מורה שבודק בחינות בגרות, שנתן את אחת מהשאלות שהייתה בבחינת החורף כתרגול בכיתה, והעלה תשובות או תשובה מצחיקה, כן? אין מה להגיד, מצחיקה שתלמיד כתב. והשיח שהתעורר בעקבות זה, אנחנו ראינו אותו כשיח לא מקצועי, מפני שהוא, מורים התחילו לשתף דברים שתלמיד, כל מיני תשובות מהעבר שתלמידים שלהם כתבו, וזה כבר הפך למעין שיח הומוריסטי על התלמידים. ובאיזשהו שלב אנחנו ראינו את השיח הזה כשיח לא ראוי, כשיח לא מקצועי, כשיח לא אתי, ואנחנו החלטנו שזה המקום שלנו להתערב, ואנחנו מחקנו אותו, וכמובן, תוך כדי הסבר למה אנחנו בחרנו לעשות את זה, כי שוב, מה שמנחה אותנו זה שהקהילה הזאת היא למעשה הקהילה של המורים. ואם אנחנו כבר בוחרים להתערב ובוחרים למחוק, הבחירה הזאת היא חייבת להיות מנומקת, והיא לא יכולה להתאפס כמשהו שהוא שרירותי, או משהו שהוא פשוט עניין של טעם אישי של מי שיושב ולוחץ על הכפתור. אגב, לא כולם הסכימו עם ההחלטה שלנו למחוק, וזה בסדר גמור. אנחנו יודעים שבקהילה שמונה 2,500 חברים, ברור לנו שלא כולם יסכימו על הכל, אבל בסופו של דבר האחריות היא שלנו, וזה מה שאנחנו החלטנו לעשות. כן, פה יש לנו מבט על חוקי הקבוצה, אז כפי שאמרנו, השיח, חשוב לנו לשמור על שיח מכבד, על שיח לא פוגעני, על שיח פלורליסטי. דיברנו על תרבות המחלוקת, דיברנו על תרבות פרשנית, פרשנות היא דבר ראוי, לא תמיד אני אסכים עם כל פרשנות שאני רואה, אבל אני חייב לתת מקום ולכבד ולחלוק עליה, אבל לחלוק עליה בצורה מכובדת. אני רוצה לסכם ולומר שוב שהקהילה הזאת, אני חושב שמה שהוכיח את זכות הקיום שלה או את הצורך שלה, זה ההצטרפות של המורים אליה, ההצטרפות ההמונית של המורים אליה, והשיח שנוצר, שיח שחוצה גם גילאים, כן? יש לנו בתוך הקהילה מורי יסודי ומורי חטיבת ביניים ומורי חטיבה עליונה, וכולם חברים בקהילה אחת, קהילה שנותנת מקום לכולם, קהילה שהיא קרקע פוריה להתייעצות, למחשבה משותפת, ואנחנו הולכים וגדלים ומקווים להמשיך ולצבוח. תודה. תודה רבה אביתר, ואנחנו עכשיו עוברים לדוקטור מיטל הנס מצוות פיזיקה. אוקיי, לשתף מסך? כן, אביתר, אתה יכול להפסיק את השיתוף? כן, הנה, בבקשה. אז אחד, משהו פה לא. שייר סקרין. לא, אבל משהו במסך השתנה לי פתאום. אני רואה את כל הצ'אט. הנה, אוקיי. כן, כי הופסק השיתוף. זהבית היא מורה לפיזיקה מנהריה. מורה יחידה לפיזיקה בבית ספרה. מיטל. היא נתקלת באתגרים בהוראה. לאתגר האלה מוצלחים, אבל אין לה את מי לשתף, עם מי להתייעץ, וממי לקבל תמיכה. דור הוא מורה לפיזיקה בנתיבות. בהפסקות משוחח עם תלמידים, מוסר הודעות למחנכים. בשעת מילוי החלון הוא משכפל מבחנים ונכנס למילוי מקום, ועוד כהנה וכהנה פעולות שכולנו מכירים. בקושי מספיק להחליף מילה עם עמיתיו, שני מורים נוספים לפיזיקה בבית ספרו. זווית ודור היו רוצים להיפגש עם מורים לפיזיקה בנחת, על כוס קפה, לשוחח על פיזיקה, על הוראת הפיזיקה,
להחליף רעיונות, לשמוע דעות. סליחה על ההפרעה, אם את שומעת אותי? שומעת. את לא משתפת מסך. אוי, לא. איך זה קרה? גם לא שמעת אותי קודם, אבל תלחצי על שיתוף, על שר סקרין. הכל היה בסדר קודם. תראי שאת משתפת דסקטופ. שר סקרין ותבחרי בדסקטופ. אוקיי. עכשיו. לא, עוד פעם לא. אני לא מבינה מה... בואי ננסה שוב. כרגע זה... לא ברור לי מה קורה פה. תלחצי על share screen, בחלון החדש תבחרי בדסקטופ ו-share screen. אם לא יעבוד, מקסימום אני אשתף את המסך, אבל... עכשיו זה בסדר? רגע, עכשיו זה מסך, אנחנו... אמורים לראות מסך לבן כרגע. אז זה נפלא. אוקיי, בסדר גמור. אז נחזור לזהבית. זהבית, אופה, רגע. זהבית, מורה לפיזיקה מנהריה, מורה יחידה לפיזיקה בבית ספרה. היא נתקלת באתגרים בהוראה. יש לה הרבה רעיונות מוצלחים, אבל אין לה את מי לשתף, עם מי להתייעץ וממי לקבל תמיכה. דור הוא מורה לפיזיקה בנתיבות. בהפסקות משוחח עם תלמידים, מעביר הודעות למחנכים. בשעת חלון הוא ממלא מקום ומשכפל מבחנים, ועוד כהנה וכהנה פעולות שכולנו מכירים. בקושי מצליח להחליף מילה עם עמיתיו, שני מורים נוספים לפיזיקה בבית ספרו. זהבית ודור היו רוצים להיפגש עם מורים לפיזיקה בנחת, על כוס קפה, לשוחח על פיזיקה, על הוראת הפיזיקה, להחליף רעיונות, לשמוע דעות. שלום לכולם, ההרצאה הזו עוסקת בקהילות מתוקשבות של מורי הפיזיקה. הקהילות המתוקשבות הן חלק מתוכנית קהילות מורי הפיזיקה בחטיבה העליונה שפותחה ופועלת על ידי צוות במחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן. אני מיטל, מורה לפיזיקה ומרכזת הקהילות המתוקשבות של מורי הפיזיקה. נמצא איתנו כאן דוקטור צביקה אריכה, 30 שנים מורה לפיזיקה ובעשר השנים האחרונות מפמ"ר פיזיקה. תוכנית קהילות מורי הפיזיקה מנסה להתמודד עם בעיות מרכזיות בהוראת הפיזיקה. הפיזיקה נתפסת כמקצוע קשה, שרק גאונים מסוגלים, למידת הפיזיקה מצריכה השקעה גדולה מצד התלמידים, אינה מליווה את התלמידים, אינה מתמקדת בקשיים של התלמידים, ואחוז לומדי ולומדות הפיזיקה אינו ממצא את הפוטנציאל הקיים. לפי מחקרים ודוחות בינלאומיים, איכות ההוראה של המורה היא גורם מרכזי בלמידה של התלמידים. בנוסף, ההשתתפות לאורך הזמן בקהילה לומדת דיסציפלינרית מקדמת התפתחות מקצועית של מורים. המטרה, לקדם הוראה מתמקדת בתלמידים ומותאמת לדרכי החשיבה ולקשיים שלהם, ולעשות את זה במסגרת של קהילה לומדת. אז מעט רקע על תוכנית הקהילות. קהילות מורי הפיזיקה בחטיבה העליונה הוקמו על ידי המחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן, בתמיכה של קרן טראמפ, ובשיתוף הפיקוח על הוראת הפיזיקה. שנת השעה, בשנה הראשונה של התוכנית, היו שלוש קהילות אזוריות של מורים וקהילת מורים מובילים. השנה זו השנה השביעית של התוכנית, זאת התמונה. שמונה קהילות אזוריות, שתי קהילות מתוקשבות, וקהילת מורים במכון ויצמן, קהילת מורים מובילים במכון ויצמן. הרציונל להקמת הקהילות המתוקשבות היה לאפשר למורים שאינם יכולים להשתתף בקהילות האזוריות, להיות חברים בקהילה לומדת של מורים לפיזיקה. תפיסת העולם שלנו הייתה לבנות על מודל העבודה שפיתחנו לקהילות האזוריות, והאתגר היה לרתום את הטכנולוגיה. תוכנית הקהילות פועלת במודל של מניפה שבראשה צוות מהמחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן. פרופסור בת שבע אלון, דוקטור אסתר בקנו, דוקטור חנה ברגר, דוקטור סמדר לוי ואסתי מגן. אתם רואים את כולם, את רובן שם בתמונה, חוץ מסמדר שצילמה. מודל המניפה פועל באופן הבא. קהילת המורים המובילים פועלת במכון ויצמן. המורים המובילים מתנסים באופן פעיל כלומדים, כמורים בכיתות שלהם בבית הספר, וכמובילי קהילות אזוריות. בקהילות האזוריות חברים כ-200 מורים לפיזיקה, שהם כ-20% מכלל מורי הפיזיקה בחטיבה העליונה.
גם המורים בקהילות האזוריות מפעילים את הפעילויות, עם התלמידים שלהם בכיתות. באופן זה, הגישות החדשות להוראה מגיעות לאלפי תלמידים בעשרות בתי ספר בארץ. חשוב לציין שהמניפה הזו היא דו-כיוונית, במובן הזה שהתובנות מהשטח בכל אחת מהרמות משפיעות גם כלפי מעלה. מסגרת הפעילות של הקהילות כוללת 60 שעות אקדמיות, שהיא מקנה הגמול השתלמות עם ציון. המפגשים מתקיימים לאורך השנה, אחת לשבועיים לערך. אליהם המורים מגיעים ברצונם, אין חובת השתתפות. בקהילות האזוריות, המפגשים הם מפגשי פנים אל פנים, כל מפגש 4 שעות אקדמיות. בקהילות המתוקשבות, המפגשים הם מפגשי וידאו סינכרונים, כל מפגש 3 שעות אקדמיות, אל המפגשים המורים מתחברים כל אחד מביתו. הן בקהילות האזוריות ובקהילות המתוקשבות, מבנה המפגשים והתכנים הוא דומה, ואני אציג עכשיו כיצד המפגשים נראים בקהילות המתוקשבות. מחצית אחת מהמפגש מענה לצרכים של המורים, מדובר ברעיונות לגיוון ההוראה כדי להפוך אותה למלהיבה. לדוגמה, פינת המעבדה ופינת הצעצוע, אותן אנחנו מבצעים בזמן אמת במהלך המפגש. פינת הסרטון אנחנו מציגים באמצעות שיתוף מסך. פינה נוספת היא פינה מהכיתה שלי, שבה מורים משתפים בפעילויות שהם מבצעים בכיתות, וזאת מסגרת שמאפשרת הפריה הדדית וחשיבה משותפת. קיימות פינות נוספות. מחצית נוספת של המפגש עוסקת באסטרטגיות הוראה. אסטרטגיות הוראה אלו פעילויות המתמקדות בלומד, הן מיועדות להבחן את מצב הידע של הלומדים ולתת להם מענה על פי הצרכים שלהם. במפגשים המורים מתנסים בפעילויות האלה כלומדים בתהליך שכולל עבודה יחידנית, עבודה בקבוצות ודיון במליאה. בעבודה בקבוצות אנחנו מחלקים את המורים לחדרים נפרדים, כל קבוצה עובדת בנפרד, לא רואה מה שקבוצה אחרת עושה, המנחים יכולים לבקר בחדרים, וכל קבוצה יוצרת תוצר שיתופי שמסכם את התובנות שלה לגבי הפעילויות. וחשוב לציין שכל זה נעשה באווירה מכבדת שהיא מאפיינת קהילה לומדת, ולאחר ההתנסות במפגשים, המורים לוקחים את הפעילויות לכיתות, מפעילים עם תלמידים, מנתחים את תשובות התלמידים, ומציגים אותם במפגשים, ומסכמים את התובנות שלהם, ובעצם דנים ועושים רפלקציה לגבי הפעילות, התוכן שלה והפעלתה. אז קהילה היא מילת מפתח במושב הזה בכלל, ובהרצאה הזו בפרט, וכחלק מעבודת הדוקטורט של דוקטור סמדר לוי, הוגדרו מאפיינים של קהילת מורים לומדת. המאפיינים כוללים את הקהילתיות, את ההתמקדות בתהליכי הלמידה של המורים ושל תלמידיהם, ואת העיסוק המשותף בתחום הדעת, פיזיקה והוראת הפיזיקה. לא כל קבוצת מורים שנפגשת למטרה כלשהי היא קהילה. אז מה אומרים המורים בקהילה המתוקשבת? המורים מציינים את ההפריה ההדדית בעבודה המשותפת, את הקשר עם מורים אחרים, את העובדה שהפעילות בקהילה הפכה להיות חלק משגרת החיים שלהם. המורים במפגשים עוברים תהליכי למידה ייחודיים שהם נובעים מהפעילויות ומאופן הפעלתם. אפשר ללמוד מדברי המורים לגבי תהליכים אלו. לדוגמה, למדתי הרבה מהדיון על מהו מבחן טוב, נחשפנו לדעות ועמדות שונות. הופתעתי לגלות עד כמה התלמידים שלי לא מבינים, למרות שאנחנו מסבירים ומסבירים ומסבירים, ורכשתי ביטחון לגבי נושאים שלא הייתי בטוח בהם. והעיסוק בתחום הדעת המשותף, העיסוק המשותף בתחום הדעת, המורים מציינים לדוגמה את המעבדות שהן פשוטות ורלוונטיות לחומר לנושאים שנלמדים בכיתה, ניתוח שאלות מבחינות בגרות ורעיונות להמחשה של מושגים מופשטים
שמורים יכולים להראות לתלמידים. כל אלו הם תהליכים שהמורים עוברים בקהילות, ומורה לא יכול לעבור אותם לבד, אלא רק ביחד עם מורים אמיתיים. ובמה כל זה כרוך? בגב אקדמי של מכון ויצמן, בפיתוח מודל הלמידה בתוכנית, בפיתוח חומרי למידה והוראה, בהכשרת המורים המובילים ותמיכה בהם, במחקר והערכה ובמימון. אני רוצה להוסיף כמה מילים. אז לסיכום, רק מילה, נסיים. לסיכום, תוכנית קהילות מורי הפיזיקה מזמנת למורים למידה מתמשכת כדרך חיים, ולצד זה מתמודדת גם עם אתגרים אל מול אילוצי המערכת. שלום, אני רוצה להוסיף כמה מילים, קוראים לי צביקה אריכה, אני מפמר פיזיקה, מיטל, שומעים אותי? אני שומעת אותך. אוקיי. אז במשך 3 שנים הובלתי קהילת מורים כחלק מהמורים המובילים, קהילת מורים רגילה, שנה אחת מתוכה הובלתי יחד עם איטל קהילה מתוקשבת, ואני רוצה להדגיש כמה דגשים, כי אנחנו משרד החינוך לא נותן רק את המימון לקהילה, אלא גם חלק מהרעיונות המרכזיים. אז קודם כל, הקהילה שלנו היא קהילה סינכרונית, נפגשים פנים אל פנים. והכנה של כל מפגש כזה פנים אל פנים, כמו חלק מהמכינים כאן שהכינו את המפגשים, לוקחת יותר מאשר המפגש עצמו. כל הדגמה נבדקת מבחינת מיקום המצלמה, זוויות הצילום, תאורה, משך הזמן. כשמציגים תמונה, סרט, כשמפנים שאלה לקהילה לדיון, כולם מתוזמנים על הדקה. זאת אומרת, הכנת מפגש כזה היא באמת לא פשוטה. לעשות משהו סינכרוני. דגש נוסף, כולם מתהדרים בגודל הקהילות שלהם. יש כאן קהילות עם מאות מורים, אלפי מורים. אנחנו בדיוק הפוך, ממש לא ככה. אנחנו מנסים לייצר משפחה. זו קהילה אינטימית, אנחנו מגבילים אותה לגג 15 משתתפים, החברים מכירים לאורך שנים, עובדים אחד עם השני על החומרים המשותפים, ולאורך שנים. הם רואים אחד את השני מה שהם עושים. יש לשנת אחת הפינות שלא הדגשנו, זו פינה שנקראת נקודת אור. כל אחד מהחברים, בכל מפגש, מחלק שמחה קטנה, קושי קטן, או משהו מסוים, אנשים מכירים לאורך שנים אחד את השני. אני חושב שאינטימיות, כשמדברים על סוד ההצלחה, וראיתי בצ'אטים ששואלים איך מצליחים, זה אחד מהסודות. עוד דגש, זה חלוקה מאוד מאוזנת בין מה שמורים צריכים למחר בבוקר, הצעות, כמו שראינו אצל אורנה, הצעה למי יש כזה, למי יש כזה, מי יכול לשתף אותי בזה, וזה בסרטונים, בפעילויות, בדברים מהכיתה שלי, לבין החלק השני, שמה שמביא איתו הצוות המקצועי והאקדמי, מה שאנחנו רואים, אגב האקדמי של מכון ויצמן. זאת אומרת שמביאים לך דוגמאות לאיך מנתחים נוסחאות עם תלמידים, שגיאות נפוצות של תלמידים, שאלונים דיאגנוסטיים, איך אתה עושה תהליך חקר בצורה מאוד מובנית, ואתה בונה את זה איתם לאט לאט לאורך השנים. הדבר האחרון שאני רוצה להדגיש, זה הנושא של עדויות מהכיתה. זה מושג מרכזי בעבודה שלנו. אנחנו כן חולקים תשובות שטותיות של תלמידים. זה חלק מהניתוח שלנו את קשיי ההבנה שלהם. זה תובנות מרכזיות להתפתחות המקצועית שלנו. אנחנו לא מצטטים באתר, כמו שראינו בתנך, כדי לצחוק על התלמידים, אלא כדי שאנחנו נלמד מהמורים האחרים מול מה הם עומדים, מה התלמידים מבונים. זה חלק מהדיאגנוסטיקה שלנו את התהליכים של התלמידים. אז האיזונים שיש לנו, האינטימיות שיש לנו, הצוות שלאורך שנים, הרי זה דוקטורטים, 2 דוקטורטים נכתבו על הקהילות בפרט, ועל הנושא של עדויות מהכיתה כתהליך דוקטורט שלישי. זאת אומרת, מדובר בתהליך סופר מקצועי, שבנינו אותו לאורך שנים, 7 שנים של קהילות ו4 שנים של הקהילות האלה, עם מחקר, עם הערכה, עם הכשרה של אנשים, ועם ליווי שלהם צמוד יד ביד, זה לא פייסבוק, אני ממש מבדיל, זה המון עבודה, ועל מעט מאוד מורים יחסית. זה האפיון המרכזי שלנו. אני מודה לכם על ההקשבה, מיטל, את רוצה להגיד עוד משהו? לא, אני חושבת גם שאנחנו בול בזמן, נכון אורנה? קודם כל גם תודה רבה על ההקשבה כמובן. בהחלט, ממש ממש בדיוק, תודה רבה. תוריד את השיתוף, תפסיקו את השיתוף אצלכם, ואז אני אוכל להעלות את השיקופית המסכמת. בבקשה.
אז שמעתם על קהילת היסטוריה, ושמעתם על קהילת תנ"ך, וגם על קהילת פיזיקה, שהיא מאוד מיוחדת ומאוד מעניינת. מקווים שלמדתם ולו דבר אחד, אחד חדש, מקווים שנהנתם, שעשינו לכם חשק להצטרף. בהצלחה לכולם, בהנאה בהמשך, ומההמשך הכנס.